אנחנו מנצלים את העונה הזאת של החורף, שבו יש קצת דגים יותר מעניינים וכל מיני פירות ים אחרים. מחברים אותם עם רועי גנצ'ונה, שהוא השף שלנו, ועושים חגיגה של טעמים, של צבעים, הרבה פירות ים, לוקוס, פרידות, מליטות, שרימס קריסטל. משלבים את זה עם שנתיים לקלמטה, ויש לך כל מה שצריך. שותף שלי ישב פה איזה שבוע, והוא אומר לי כל יום, תבוא לראות. אמרתי לו, בחיים אני לא בא ליפו עתיקה. וברגע שנכנסתי פה בדלת, אחרי שהוא ישב עליי שבוע, בום, זה נפל לי. אמרתי, זה קורה, אנחנו עושים פה טברנה יוונית, משודרגת, עם אוכל מדליק, ועפנו על זה. לא ישבנו וחשבנו מה נעשה ואיך נעשה, זה היה ברור.